אהלן חברים, כאן ג'ו מערוץ אסק ג'ו. בסרטון של היום אנחנו ממשיכים בתרגול בשפת C, אחרי שכבר למדנו את החומר בהרצאה. עכשיו הגיע הזמן לחדד את החומר, לכתוב קוד ולהבין לעומק. אם אתם רוצים לשלוט באמת ב-C ולא רק להבין תיאוריה, אתם במקום הנכון. אבל חשוב לפני שנפתח כל תרגיל, אני רוצה שאתם תעצרו את הסרטון, תנסו לפתור אותו לבד, ורק אז תחזרו לראות את הפתרון. ואתם כמובן מוזמנים לשאול שאלות בתגובות. אז רגע לפני שמתחילים, אל תשכחו להירשם לערוץ, לתת לייק לסרטון ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה על כל תרגול חדש שעולה. יאללה, תפסו את המקלדת ובואו נתחיל לתרגל. אני הולך להציג לכם את המטרה של הפרויקט הסיכום שלנו. ומה אנחנו הולכים לבנות במהלך הפרויקט. אנחנו הולכים לפתח בשפת C משחק קלפים מסוג מלחמה, שבו שני שחקנים מתחרים אחד נגד השני, עד שלאחד מהם נגמרים הקלפים. המטרה של הפרויקט היא לקחת את כל הנושאים שלמדנו במהלך הקורס ולשלב אותם בתוך מערכת אחת מלאה שעובדת בצורה אמיתית. השלב הראשון יהיה ליצור חפיסת קלפים מלאה. נבנה את כל 52 הקלפים שקיימים בחפיסה רגילה, מסוג וערך לכל קלף. לאחר מכן נבנה מנגנון שמחלק את הקלפים בין שני השחקנים בצורה שווה. אחרי חלוקת הקלפים נתחיל לבנות את מנגנון הניקוד והחוקים של המשחק. בכל סיבוב כל שחקן ישלוף קלף, יתבצעו השוואות בין הקלפים והמערכת תחליט מי ניצח באותו תור. במהלך הפרויקט נשתמש גם בכוחות מיוחדים ובחוקים מיוחדים של המשחק כדי להפוך אותו ליותר מעניין ודינמי. בנוסף, נבצע שמירה וטעינה של מידע מתוך קובץ. כלומר, נוכל לשמור נתונים של המשחק ולטעון אותם מחדש בהמשך. בסיום כל שלב נדאג להציג את התוצאות בצורה ברורה ונוחה למשתמש, כדי שנוכל להבין מה קורה במהלך המשחק בזמן אמת. הפרויקט הזה משלב הרבה מאוד נושאים חשובים שלמדנו. עבודה עם מערכים, פונקציות, מבנים, לולאות, תנאים, קבצים ומבנה נתונים. ובעצם זאת הפעם הראשונה שבה אנחנו בונים מערכת שלמה מתחילתה ועד סופה, בדיוק כמו בפרויקטים אמיתיים בעולם הפיתוח. הדבר הראשון שאנחנו צריכים לחשוב עליו, איך בכלל מייצגים קלף בתוך תוכנית. במקום להשתמש במשתנים מפוזרים ולא מסודרים, אנחנו רוצים לבנות טיפוסי מידע ברורים שיהיה קל לעבוד איתם לאורך כל הפרויקט. השלב הראשון יהיה להגדיר סוגי הקלפים באמצעות אינם. למה להשתמש באינם? כי במקום לשמור מספרים רגילים כמו 0, 1, 2 או 3, אנחנו יכולים להשתמש בשמות ברורים כמו hearts, diamonds, clubs ו-spades. זה הופך את הקוד להרבה יותר קריא, ברור וקל לתחזוקה. לאחר מכן נגדיר מבנה מסוג struct card. המבנה הזה ייצג קלף אחד במשחק, והוא יכיל את כל המידע שקשור לקלף. בתוך המבנה נשמור את הערך של הקלף, כלומר מספר בין 2 ל-14, ואת סוג הקלף מתוך האינם שהגדרנו קודם. כלומר, כל קלף במערכת יהיה אובייקט קטן שמחזיק את כל הנתונים שלו במקום אחד. אחרי שנגדיר את מבנה הקלף, נממש פונקציה שתדע להדפיס קלף למסך. המטרה של הפונקציה הזאת היא לקחת את המידע הפנימי של התוכנית ולהציג אותו בצורה שהמשתמש יכול להבין. לדוגמה, במקום להציג סוג 2 וערך 13, נציג King of Hearts. זהו שלב מאוד חשוב בבנייה של הפרויקט, כי כאן אנחנו בעצם מניחים את היסודות שעליהם כל שאר המשחק יתבסס. אם נבנה נכון את הקלף ואת מבנה הנתונים כבר מההתחלה, יהיה לנו הרבה יותר קל לבנות בהמשך את החפיסה, השחקנים, מנגנון המשחק והניקוד.
נצטרך ליצור מערך בגודל 52. המערך הזה מייצג את כל חפיסת הקלפים של המשחק. לאחר מכן נצטרך למלא את כל הקלפים האפשריים בתוך המערך. כדי לעשות את זה בצורה מסודרת, נעבור באמצעות שתי לולאות, לולאה אחת עבור 4 סוגי הקלפים, ולולאה נוספת עבור 13 הערכים האפשריים. וכך למעשה ניצור את כל השילובים האפשריים של סוג וערך, בדיוק כמו בחפיסת קלפים אמיתית. אחרי שהחפיסה מוכנה, השלב הבא יהיה לערבב את הקלפים. המטרה של הערבוב היא לוודא שכל משחק יתחיל בצורה אקראית ושונה מהפעם הקודמת. לצורך הערבוב נשתמש בפונקציה rand שמחזירה מספרים רנדומליים. אבל לפני שמשתמשים ברנד, חשוב מאוד לבצע אתחול באמצעות srand time null. הסיבה לכך שאם לא נתחיל את מנגנון האקראיות, בכל הרצה של התוכנית נקבל בדיוק את אותו סדר קלפים. לאחר הערבוב נתחיל לחלק את הקלפים לשחקנים. כל שחקן יקבל חצי מהחפיסה, כלומר 26 קלפים. כדי לנהל את הקלפים של כל שחקן נשתמש במבנה נתונים מסוג Q. בחרנו להשתמש בתור כי הוא מתאים בצורה טבעית מאוד למשחק מלחמה. העיקרון של תור הוא, מי שלא זוכר, הראשון שנכנס הוא הראשון שיוצא. במשחק שלנו זה אומר, השחקן שולף קלף מההתחלה של התור. ואם הוא מנצח, הקלפים שזכה בהם מתווספים לסוף התור שלו. כך אנחנו מדמים בצורה מדויקת את ההתנהגות של חפיסת קלפים אמיתית. השלב הזה חשוב מאוד בפרויקט, כי כאן אנחנו בונים את כל התשתית של המשחק, יצירת הנתונים, ערבוב, חלוקה וניהול הקלפים של כל שחקן. ורק אחרי שכל זה עובד בצורה תקינה, נוכל להתחיל לבנות את מנגנון המשחק עצמו. בתחילת כל סיבוב, גם השחקן וגם המחשב שולפים קלף מהתור שלהם. אבל חשוב לשים לב, הקלף לא עובר מיד למנצח. קודם כל קלף שנשלף מהתור נכנס למחסנית של אותו שחקן. מחסנית אחת לשחקן ומחסנית אחת למחשב. למה אנחנו משתמשים במחסנית? כי כרגע במשחק שלנו אנחנו שולפים קלף אחד בלבד. אבל אם בעתיד נרצה לשדרג את המשחק למצב מלחמה קלאסי, שבו כל שחקן מניח 3 קלפים נוספים במידה ויש שוויון, המחסנית תהיה המקום שבו ננהל את הקלפים האלה. לאחר הכנסת הקלפים למחסניות, אנחנו משווים בין הערכים של הקלפים שנשלפו. אם הקלף של השחקן גבוה יותר, השחקן מנצח בסיבוב. במקרה כזה, הקלפים שנמצאים במחסניות עוברים לסוף התור של השחקן. אם הקלף של המחשב גבוה יותר, המחשב מנצח בסיבוב. במקרה כזה, הקלפים שנמצאים במחסניות עוברים לסוף התור של המחשב. אם יש שוויון, אנחנו לא נותנים את כל הקלפים לאחד הצדדים. במקרה שלנו, כל אחד מקבל בחזרה את הקלף שלו לסוף התור שלו, והמשחק ממשיך לסיבוב הבא. בנוסף, בכל סיבוב אנחנו גם מתחשבים בניקוד של השחקן ושל המחשב. הניקוד מחושב לפי הערך של הקלף שניצח בסיבוב. כלומר, אם השחקן ניצח עם קלף שערכו 10 ולמחשב היה 2, אז נוסיף לו 12 נקודות. אם המחשב ניצח עם מלך שערכו אצלנו 13 ולשחקן היה 3, אז נוסיף למחשב 16 נקודות. במקרה של שוויון, אין מנצח בסיבוב, ולכן לא מתווסף ניקוד לאף אחד מהצדדים. כל אחד מקבל את הקלף שלו בחזרה לסוף התור, והמשחק ממשיך לסיבוב הבא. בנוסף, אנחנו שומרים גם על רצף ניצחונות. כל פעם ששחקן מנצח, הרצף שלו גדל באחד, והרצף של היריב מתאפס. כלומר, הניקוד עוזר לנו לעקוב אחרי ההתקדמות הכללית במשחק. אם אחד הצדדים מגיע לרצף של 5 ניצחונות, הוא מקבל כוח מיוחד באופן אקראי. את הכוח הזה אפשר להשתמש או בתחילת הסבב או בסיום הסבב, בהתאם לסוג הכוח שקיבלנו. כלומר, בשלב הזה אנחנו לא רק בונים השוואה פשוטה בין קלפים, אלא גם מכינים את המשחק להרחבות עתידיות, כמו מלחמה מתקדמת עם כמה קלפים, וגם מוסיפים עומק למשחק באמצעות רצפים וכוחות מיוחדים.
אז כמו שאמרנו, אנחנו מוסיפים למשחק מערכת של כוחות מיוחדים, שמטרתה להפוך את המשחק ליותר מעניין, דינמי ואסטרטגי. כדי לנהל את כל הכוחות בצורה מסודרת, אנחנו נגדיר אינם עבור סוגי הכוחות. בחרנו להשתמש בערכים שבהם חזקות 6-2, כלומר 0, 1, 2, 4, 8 וכך הלאה. הסיבה לכך היא שאנחנו רוצים לשמור את כל הכוחות בתוך משתנה אחד בלבד, באמצעות שימוש בביטים. היתרון בשיטה הזאת הוא ששחקן יכול להחזיק כמה כוחות בו זמנית, בלי צורך ליצור משתנה נפרד לכל כוח. לאחר מכן נגדיר את הכוחות עצמם. הכוח הראשון הוא פיק. הכוח הזה מאפשר לשחקן לראות מה יהיה הקלף הבא של המחשב לפני תחילת הסיבוב. הכוח השני הוא דאבל סקור. כאשר משתמשים בכוח הזה, הניקוד שמתקבל באותו סיבוב מוכפל. הכוח השלישי הוא שילד. הכוח הזה מאפשר להגן על עצמנו מהסיבוב הבא, כלומר למנוע הפסד באותו תור בהתאם לחוגי המשחק שהוגדר. הכוח הרביעי הוא סוואפ. הכוח הזה מאפשר להחליף קלף עם המחשב במהלך הסיבוב. הכוח החמישי הוא burn enemy. הכוח הזה שורף את הקלף הבא של המחשב, כלומר הקלף יוצא מהתור של היריב לפני תחילת הסיבוב. הכוח האחרון הוא use next. הכוח הזה מאפשר להשתמש כבר עכשיו בקלף הבא שנמצא בתור, במקום הקלף הנוכחי. בנוסף, כמו שהזכרנו מקודם, בנינו מנגנון שמתגמל רצף ניצחונות. אם אחד השחקנים מצליח להגיע לרצף של 5 ניצחונות, הוא מקבל כוח מיוחד בצורה אקראית. כל כוח ניתן לשימוש פעם אחת בלבד. לאחר השימוש הוא נעלם, ורק לאחר רצף נוסף של ניצחונות ניתן לקבל כוח חדש. המטרה של כל המערכת הזו היא להוסיף שכבה נוספת של אסטרטגיה למשחק. עכשיו, המשחק כבר לא מבוסס רק על מזל ועל ערך הקלפים, אלא גם על החלטות נכונות, תזמון נכון של לקוחות וניהול חכם של המשאבים שיש לשחקן. אנחנו מוסיפים למשחק יכולת של שמירה וטעינה, כדי שנוכל לשמור את מצב המשחק ולהמשיך אותו מאוחר יותר. הרעיון הוא שכל שחקן יקבל קובץ משלו, שבתוכו ישמר כל המידע שקשור למצב הנוכחי של המשחק. והשם של הקובץ יהיה השם של השחקן, כך שיהיה קל לזהות לאיזה שחקן שייך כל קובץ שמירה. כאשר אנחנו שומרים את המשחק לקובץ, נשמור עבור כל שחקן כמה נתונים חשובים. הדבר הראשון הוא הניקוד הנוכחי של השחקן. לאחר מכן נבנה מנגנון טעינה מחדש מהקובץ. כאשר המשתמש יבחר לטעון משחק קיים, התוכנית תקרא את כל הנתונים מהקובץ, תשחזר את התור, המחסנית, הניקוד והכוחות, ובכך תחזיר את המשחק בדיוק למצב שבו הוא נשמר. השלב הזה חשוב מאוד, כי כאן אנחנו מוסיפים עבודה עם קבצים אמיתיים. כלומר, אנחנו לא עובדים רק עם מידע שנמצא בזיכרון בזמן ריצת התוכנית, אלא גם יודעים לשמור מידע בצורה גבוהה ולשחזר אותו מאוחר יותר. זה מדמה בצורה הרבה יותר אמיתית איך משחקים ותוכנות אמיתיות עובדות בעולם האמיתי. אנחנו נוסיף גם למערכת מנגנון של תוצאות וסיכום משחקים. לצורך זה ניצור קובץ בשם results.txt. המטרה של הקובץ הזה היא לשמור היסטוריה של המשחקים שבוצעו במערכת. בסיום כל משחק נוסיף שורה חדשה לקובץ, כך שכל משחק יישמר ולא ידרוס את המשחק הקודם. בתוך כל שורה נשמור מידע חשוב על תוצאות המשחק, לדוגמה שם השחקן המנצח, הניקוד של השחקן, הניקוד של המחשב. לאחר שמירת הנתונים נציג את התוצאות גם למשתמש בצורה ברורה על המסך. המטרה היא שהמשתמש יוכל לראות סיכום מלא של המשחק שלו, וגם שנוכל לשמור נתונים של משחקים קודמים לצורך מעקב והשוואה. אנחנו נבנה ממשק למשתמש. המטרה של הממשק היא לאפשר למשתמש לעבוד עם המשחק בצורה פשוטה, ברורה ונוחה. כאשר התוכנית מתחילה, המשתמש יראה תפריט ראשי שמרכז את כל האפשרויות של המערכת. האפשרות הראשונה היא להתחיל משחק חדש. במצב הזה מזינים שם שחקן, המערכת תיצור חפיסה חדשה, תערבב את הקלפים, תחלק אותם בין השחקנים ותאפס את כל הנתונים של המשחק הקודם. האפשרות השנייה היא טעינת משחק קיים. כאן המשתמש יוכל לבחור קובץ שמירה,
קודם לפי שם, והמערכת תשחזר את כל המשחק. במהלך המשחק עצמו נדאג להציג למשתמש מידע בצורה ברורה איזה קלף כל שחקן שלף, מי ניצח בסיבוב, מה הניקוד הנוכחי, אילו כוחות זמינים, ומה המצב במשחק כרגע. בנוסף, תהיה אפשרות להציג תוצאות וסיכומי משחקים שנשמרו בקובץ התוצאות. כך המשתמש יוכל לראות היסטוריה של משחקים קודמים ולהשוות ביצועים. ובסוף נוסיף אפשרות יציאה מסודרת מהמערכת. כאשר המשתמש בוחר לצאת, התוכנית תסגור בצורה תקינה את כל הקבצים והמשאבים שבהם השתמשנו במהלך המשחק. המטרה של כל חלק הזה היא להפוך את הפרויקט ממערכת לוגית שפועלת מאחורי הקלעים לתוכנית מלאה שמשתמש באמת יכול לעבוד איתה בצורה נוחה ואינטראקטיבית. כמה טיפים חשובים לפני שמתחילים לבנות את המערכת עצמה. המטרה של הטיפים האלה היא לעזור לנו לתכנן נכון את הקוד כבר מההתחלה, כדי שהמערכת תהיה מסודרת, ברורה וקלה להרחבה. הדבר הראשון שכדאי לעשות הוא ליצור מבנה מסודר של שחקן. השחקן צריך להכיל את כל המידע שקשור אליו במקום אחד. שם השחקן, ניקוד, רצף ניצחונות, הכוחות המיוחדים שלו, החפיסה שלו, כלומר התור של הקלפים, והמחסנית שבה נשמור קלפים זמניים במהלך הסיבוב. במקום לפזר את כל המשתנים בתוכנית, אנחנו מרכזים הכל בתוך מבנה אחד מסודר. לאחר מכן ניצור גם מבנה עבור המשחק עצמו. המבנה הזה יכיל את כל הנתונים הכלליים של המשחק. השחקן האנושי, המחשב, מצב המשחק, מספר הסיבובים ומידע נוסף שנצטרך לאורך הריצה. בנוסף, חשוב מאוד כבר מההתחלה לבנות מנגנון שיודע לעקוב אחרי ההשפעות של כוחות מיוחדים בתוך כל סיבוב. לדוגמה, אם מופעל כוח דאבל סקור או שילד, המערכת צריכה לדעת שבסיבוב הנוכחי יש חוקים מיוחדים שמשפיעים על תהליך המשחק. עוד טיפ חשוב הוא לעבוד בצורה מסודרת עם קבצים. כדאי להפריד בין קבצי שמירה, קבצי תוצאות וקבצי הגדרות, כדי שהמערכת תהיה ברורה יותר וקלה לתחזוקה. בנוסף, במהלך הפרויקט נשתמש הרבה במערכים. המערכים יעזרו לנו לנהל את חפיסת הקלפים, את רשימות הכוחות ואת הנתונים של המשחק בצורה יעילה ונוחה. המטרה של כל הטיפים היא לגרום לכך שהמערכת תהיה לא רק עובדת אלא גם בנויה בצורה מקצועית ונכונה מבחינת תכנון תוכנה. כי בפרויקטים אמיתיים תכנון נכון של המבנים והמידע חשוב לא פחות מהקוד עצמו. אז יאללה, בואו נתחיל. אז יצרנו את המבנה קארד וחילקנו אותו לשני קבצים, card.h ו-card.c. הקובץ card.h הוא קובץ כותרת. המטרה שלו היא להגדיר מה קיים במודול של הקלף, אילו טיפוסים יש לנו ואילו פונקציות אפשר להשתמש. בתוך card.h אנחנו מגדירים אינם בשם סוט, שמייצג את סוגי הקלפים, לבבות, יהלומים, טלטנים ועלים. לאחר מכן אנחנו מגדירים struct בשם card, שמייצג קלף אחד במשחק. לכל קלף יש שני שדות, value שהוא הערך של הקלף וסוט שהוא סוג הקלף. בנוסף, בקובץ הכותרת אנחנו מצהירים על פונקציות suit to string, value to string ו-print card. חשוב להבין שב-H אנחנו בדרך כלל לא כותבים את המימוש המלא של הפונקציות אלא רק מצהירים שהן קיימות. יש פה משהו שנקרא include guard. זה הדברים האלה פה. המטרה שלו היא למנוע מצב שבו אותו קובץ כותרת ניתן כמה פעמים לתוך התוכנית. בשפת C אנחנו משתמשים הרבה ב-include כדי לחבר קבצים אחד לשני. אבל לפעמים אותו קובץ H יכול להיכלל כמה פעמים בצורה עקיפה. לדוגמה, קובץ אחד כולל את card.h ובהמשך יהיה קובץ נוסף שיכלול גם כן את card.h. בלי ההגנה הזאת, המהדר, הקומפיילר, היה מנסה להגדיר שוב את אותם מבנים של אינם בפונקציות. ואז היינו מקבלים שגיאות קומפילציה. עכשיו אנחנו נסביר לכם שורה שורה.
ה-if and def card age פירושה, אם card age עדיין לא מוגדר, תמשיך לקרוא את הקובץ. ה-if and def זה בעצם if not defined. כלומר, בודקים האם כבר הגדרנו את card age. השורה הבאה זה define card age, מגדירים את card age. זאת אומרת שאם לא הגדרנו את card age, עכשיו אנחנו מגדירים אותו. מרגע שההגדרה הזאת קיימת, אם ננסה לכלול שוב את הקובץ, התנאי של ה-if and def כבר לא יעבור, כי ההגדרה של card age כבר קיימת, ולכן הקובץ הזה לא יטען שוב. בסוף הקובץ יש לנו end if card age. זאת אומרת שכל מה שהגדרנו בקובץ הזה תחום בתוך התנאי אם הגדרנו card age או לא הגדרנו card age. זה נחשב סטנדרט מאוד חשוב בפרויקטים בשפת C ו-C++, במיוחד כשיש הרבה קבצי H שמחוברים אחד לשני. הקובץ card C הוא קובץ המימוש. כאן אנחנו באמת כותבים מה כל פונקציה עושה בפועל. בתחילת הקובץ יש לנו include stdio, זה מאפשר לנו להשתמש בפרינטף. אחר כך יש לנו card.h, כלומר הקובץ card.c משתמש בהגדרות שכתבנו בקובץ הכותרת. הפונקציה הראשונה suit to string, הפונקציה מקבלת סוג קלף מסוג suit ומחזירה מחרוזת שמתארת אותו. לדוגמה, אם הסוג הוא hearts, הפונקציה תחזיר hearts. אנחנו משתמשים בסוויץ' קייס, שזה מבנה שמאפשר לבדוק כמה אפשרויות שונות בצורה מסודרת. הפונקציה השנייה, value to string, היא מקבלת ערך מספרי של קלף. אם הערך הוא 11, אז היא מחזירה jack. אם 12 queen, אם 13 king, או אם 14, אז ace. אחרת, מחזירה מספר. הפונקציה השלישית, print card. כאן אנחנו מקבלים מצביע לקלף. כוכבית אומרת לנו שאנחנו לא מעבירים עותק של הקלף, אלא את הכתובת שלו בזיכרון. בתוך הפונקציה אנחנו בודקים אם הערך של הקלף הוא בין 2 ל-10, נדפיס את המספר עצמו. אם הערך גדול יותר, נדפיס את השם שלו. הסימון card חץ value, רק לתזכורת, אומר גש לשדה value בתוך המבנה שאליו המצביע card מצביע. כלומר החץ משמש כאשר עובדים עם מצביע למבנים. בסוף הפונקציה מדפיסה את הקלף בצורה קריאה למשתמש. למשל 10 of hearts או king of spades. החלוקה לקבצים חשובה מאוד כי היא עושה סדר בפרויקט. במקום שכל הקוד יהיה בקובץ אחד גדול, אנחנו מפרידים בין ההגדרות לבין המימוש. אז רק מסכם משהו קטן, card.h אומר מה המודול יודע לעשות, card.c אומר איך הוא עושה את זה בפועל. פה אנחנו בונים את מבנה הנתונים Q, שבו נשתמש כדי לנהל את חפיסת הקלפים של כל שחקן. בחרנו להשתמש ב-Q, כי הוא מתאים בצורה טבעית מאוד למשחק מלחמה. העיקרון של Q הוא הראשון שנכנס או הראשון שיוצא. כמו מקודם, גם Q.H מתחיל עם include guard, כדי למנוע טעינה כפולה של הקובץ. אחר כך אנחנו משתמשים ב-card.h, כי התור שלנו עובד עם קלפים מסוג card. אחר כך אנחנו מגדירים max_u cards 52. ה-define מאפשר לנו ליצור קבוע. במקום לכתוב כל הזמן את המספר 52, אנחנו משתמשים בשם ברור שמתאר את המטרה שלו. לאחר מכן, הגדרנו את מבנה התור. השדה הראשון הוא מערך שמחזיק את כל הקלפים שבתור. השדה int front שומר את המיקום של הקלף הראשון בתור. int rear שומר את המיקום שבו ייכנס הקלף הבא. ו-int size שומר כמה קלפים יש כרגע בתור. לאחר מכן, אנחנו מצהירים על כל פונקציות של התור. התחול, בדיקה אם התור ריק, בדיקה אם התור מלא, הכנסת קלף, הוצאת קלף, וכך הלאה.
בדיוק כמו שעשינו בהרצאה של תורים ומבנים. הוספנו פה גם qPIC בגלל הכוח שיש לנו להסתכל על הקלף הבא. בקובץ QC אנחנו מממשים את כל הפונקציות האלה. ב-init Q אנחנו מתחילים את כל הפרמטרים front, rear ו-size לאפסים, כי בהתחלה אין לנו שום דבר. הפונקציה qIsEmpty בודקת אם הגודל שווה ל-0, אם כן היא מחזירה אמת. qIsFull בודקת אם הגענו למקסימום. qPush המטרה שלה היא להכניס קלף חדש לסוף התור. קודם כל אנחנו בודקים אם התור מלא, אם לא, אנחנו מכניסים את הקלף לפי הרר שלו. אז פה אנחנו אומרים לך לסוף התור ברשימת הקלפים ותכניס את הקלף. אחר כך תקדם את רר ב-1. אנחנו מקדמים אותו ב-1 עם מודולו, כי אנחנו הולכים לעשות את זה באופן מחזורי. יש לנו גודל מקסימלי שאפשר שהוא 52. ובסוף אנחנו מגדילים את הגודל ב-1. qPop מוציאה קלף מההתחלה של התור. היא מקבלת את התור עצמו וקלף שיחזיק את הקלף שאנחנו מוציאים. פה אנחנו בודקים אם הוא ריק. אם הוא ריק אז אין לנו מה להוציא, מחזירים 0. להגיד שזה לא הצליח. אם יש אז אנחנו לוקחים מהפרונט, מהקדימה, לתוך האוטקארד, ואז האוטקארד שומר. הכוכבית כאן אומרת ניגש לערך שאליו המצביע מצביע. אחרי שלקחנו את הקלף אנחנו בעצם מקדמים את הפרונט לתא הבא בתור, לקלף הבא בתור. ובגלל שהוצאנו קלף אחד אנחנו מקטינים את הגודל ב-1. qPIC מאפשר להראות את הקלף הראשון בלי להוציא אותו מהתור. אנחנו בודקים אם הוא לא ריק ואז שמים אותו בתוך outcard. qPIC מאפשרת לראות גם את הקלף השני בתור, דבר שיכול לעזור לכוחות מיוחדים או ללוגיקות מתקדמות במשחק. לבסוף, qSize מחזירה את מספר הקלפים שנמצאים כרגע בתור. פה אנחנו בעצם בונים את מנגנון ניהול הקלפים של המשחק. כל חפיסה של השחקן מנוהל באמצעות Q, ולכן כל מהלך המשחק תלוי בכך שהתור יעבוד בצורה נכונה ויעילה. הקבצי דק אחראים על בניית המערכת ליצירת חפיסה, ערבוב קלפים והחלוקה בין השחקנים. בקובץ deck.h אנחנו מציירים על כל הפונקציות שקשורות לחפיסת הקלפים. אנחנו עושים include ל-card ו-Q, ואחר כך אנחנו מגדירים גודל חפיסה 52 כדי להציג את גודל החפיסה בצורה ברורה ונוחה. לאחר מכן אנחנו מציירים על 3 פונקציות: יצירת חפיסה, ערבוב חפיסה וחלוקה בין השחקנים. בקובץ deck.c אנחנו מממשים את הפונקציות בפועל. יש לנו include ל-stdlib. הספרייה הזאת מאפשרת לנו להשתמש ברנד לצורך ערבוב הקלפים. לאחר מכן include deck כדי להשתמש בהגדרות של המודול. הפונקציה הראשונה, create deck, מקבלת מערך של קלפים וממלאת אותו בכל 52 הקלפים האפשריים. בהתחלה אנחנו מייצרים אינדקס 0. האינדקס שומר את המיקום הנוכחי במערך. לאחר מכן שתי לולאות. אחד שעוברת על כל סוגי הקלפים, ובתוכה עוברת על כל הערכים האפשריים של הקלפים. ואז אנחנו מכניסים את הנתונים לתוך המערך. הסימון דק במקום האינדקס אומר גש לאיבר מספר אינדקס בתוך המערך. ואז בעזרת הנקודה value אנחנו ניגשים לשדה value בתוך המבנה.
מה שאנחנו רואים פה בהשמה של סוט שווה סוט, זה נקרא קאסטינג. אנחנו מאמירים את המשתנה סוט מאינט לסוג של סוט. בסוף כל איטרציה נגדיל את אינדקס כדי לעבור למקום הבא במערך. הפונקציה הבאה, shuffle deck, המטרה שלה היא לערבב את כל הקלפים בצורה אקראית. כאן אנחנו משתמשים באלגוריתם מאוד מוכר, פישר-יץ שפל. האלגוריתם הוא אלגוריתם יעיל והוגן לערבוב מערך. המטרה שלו היא שלכל סדר אפשרי של קלפים יהיה סיכוי שווה להופיע. הרעיון של האלגוריתם הוא פשוט. אנחנו עוברים על המערך מהסוף להתחלה, ובכל שלב מחליפים את האיבר הנוכחי עם איבר אקראי מתוך החלק שעדיין לא עורבר. הלולה עצמה מתחילה מהקלף האחרון במערך ומתקדמת אחורה. אם יש 52 קלפים, נתחיל מהמקום ה-51 ונרד עד 1. בכל איטרציה אנחנו בוחרים אינדקס אקראי. הרנד מחזיר מספר רנדומלי והמודולו מגביל אותו לטווח הרצוי. לאחר מכן אנחנו עושים סוואפ בין שני קלפים. מכיוון שאי אפשר להחליף ישירות בין שני משתנים בלי לאבד מידע, אנחנו משתמשים במשתנה זמני בשם טמפ. השלבים הם שומרים זמנית את הקלף הראשון, מעתיקים את הקלף השני למקום שלו, ואז מחזירים את הערך הזמני למקום השני. כך, בכל איטרציה קלף אחד ננעל במקום חדש בצורה אקראית. האלגוריתם, כפי שאתם רואים, הוא פשוט מאוד למימוש, הוא מהיר מאוד, ונותן ערבוב הוגן ואמיתי. הסיבוכיות שלו, למי שמעוניין, זה O של N. כלומר, אנחנו עוברים על המערך פעם אחת בלבד. במקרה שלנו זה מושלם בחפיסת קלפים, כי אנחנו רוצים ערבוב מהיר ואקראי לפני כל משחק. הפונקציה האחרונה, המטרה שלה היא לחלק את הקלפים בין השחקן למחשב. בהתחלה אנחנו מתחילים את שני התורים, בעצם הכל יהיה אפסים, ולאחר מכן אנחנו עוברים על כל הקלפים בחפיסה. אם האינדקס זוגי, הקלף ייכנס לשחקן, אחרת למחשב. הסימן מודולו בודק שארית של חילוק. אם השארית היא 0, המספר זוגי. ההכנסה לתואר מתבצעת באמצעות Q-push, וכך בסוף התהליך כל שחקן, המחשב והשחקן עצמו, מקבל חצי מהחפיסה, כלומר 26 קלפים. החלק הזה יוצר את כל התשתית של המשחק, בניית חפיסה מלאה וערבוב רנדומלי. עכשיו אנחנו בונים את מבנה הנתונים מחסנית, כדי שנוכל לנהל קלפים זמניים במהלך הסיבוב. גם פה חילקנו לשני קבצים. פה עשינו include לקארד, כי המחסנית שלנו עובדת עם קלפים מסוג קארד. אחר כך הגדרנו גודל מקסימלי של המחסנית, ואז אנחנו יוצרים את המבנה. המבנה הזה מייצג מחסנית של קלפים. השדה cards הוא המערך שבו נשמור את הקלפים, והשדה in top שומר את המיקום של האיבר העליון במחסנית. במחסנית תמיד עובדים עם האיבר העליון בלבד, כלומר הקלף האחרון שנכנס הוא גם הראשון שהולך לצאת. לאחר מכן אנחנו מצהירים על הפונקציות. דחול מחסנית, בדיקה במחסנית ריקה, הכנסת קלף למחסנית והוצאת קלף מהמחסנית. בקובץ stack.c אנחנו מממשים את הפונקציות בפועל. הפונקציה הראשונה, init, המטרה היא להתחל את המחסנית. בתוך הפונקציה אנחנו עושים stack חץ top שווה -1. הערך -1 אומר שאין כרגע איברים במחסנית. כלומר, המחסנית ריקה. הפונקציה הבאה, stack is empty, בודקת אם top שווה ל-1. אם כן, המחסנית ריקה. הפונקציה החשובה ביותר, stack push, המטרה שלה היא להכניס קלף חדש למחסנית. בהתחלה אנחנו בודקים אם המחסנית מלאה.
אם כן, נחזיר 0 שמסמל כישלון. אם יש מקום במחסנית, נעלה את טופ לטופ פלוס פלוס, ולאחר מכן נכניס את הקלף. ולבסוף נחזיר 1 שמסמל הצלחה. הפונקציה האחרונה, פופ, המטרה שלה היא להוציא את הקלף העליון מהמחסנית. קודם כל נבדוק אם המחסנית ריקה. אם לא, נעתיק את הקלף האחרון אל המשתנה שקיבלנו. הכוכבית אומרת, גש לערך שאליו המצביע מצביע, ולאחר מכן נוריד את טופ ב-1. וכך למעשה מסרנו את האיבר העליון מהמחסנית. החלק הזה עוזר לנו להוסיף מבנה נתונים נוסף מעבר ל-Q. בזמן שהתור מנהל את חפיסת הקלפים של השחקנים, המחסנית מנהלת קלפים זמניים במהלך הסיבוב. אז פה אנחנו הולכים לבנות את מערכת הכוחות המיוחדים של המשחק. פה אנחנו הולכים להוסיף עומק ואסטרטגיה למשחק, כך שהוא לא יתבסס רק על מזל והשוואת קלפים. בקובץ power.h אנחנו מגדירים את כל סוגי הכוחות ואת הפונקציות שאחראיות על ניהול הכוחות. אז אנחנו מגדירים אינם בשם power, והוא מכיל את כל הכוחות שיש לנו. שימו לב שהאינם הזה מייצג את כל הכוחות במשחק. כל הערכים הם חזקות של 2. הסיבה לכך היא שאנחנו משתמשים בביטים כדי לשמור כמה כוחות בתוך משתנה אחד בלבד. לדוגמה, אם לשחקן יש גם Power Peak וגם Power Spot, המערכת יכולה לשמור את שניהם בתוך אותו משתנה. הגישה הזאת נקראת Bit Flex. לאחר מכן אנחנו מציירים על פונקציות. בדיקה עם כוח קיים, הוספה והסרה של כוח, המרת כוח למחרוזת ובחירת כוח אקראי חדש. בקובץ powers.c אנחנו מממשים את הפונקציות בפועל. בהתחלה יש לנו std lib כדי להשתמש ברנט שדיברנו עליו, ולאחר מכן power.h כדי להשתמש בהגדרות של המודול. הפונקציה הראשונה, has power. המטרה שלה היא לבדוק האם כוח קיים אצל השחקן. כאן אנחנו משתמשים באופרטור AND, שנקרא bitewise AND. הביטוי powers and power בודק אם הביט של הכוח שאותו אנחנו רוצים לבדוק דולק בתוך המשתנה powers. אם התוצאה שונה מ-0, סימן של כוח קיים. דוגמה, נניח שלשחקן יש power peak שהערך שלו הוא 1 ויש לו power swap שזה 8. אז בבינארי זה ייראה 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 1. ועכשיו נבדוק אם יש לו swap. אז אם אנחנו נעשה וגם 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, אנחנו נשווה. אז וגם אם אתם זוכרים, אם זה לא 1 בשניהם, אז זה 0. אז 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0. מכיוון שהתוצאה שונה מ-0, סימן שהכוח קיים. אבל אם נבדוק לדוגמה את שילד, שהערך שלו זה 0, 1, אז אנחנו נקבל הכל אפסים. כלומר, הכוח לא קיים. הפונקציה הבאה, add powers, המטרה שלה היא להוסיף כוח חדש לשחקן. כאן אנחנו משתמשים באופרטור OR, שזה קיצור של powers שווה powers או power. זה bitewise OR, הפייפ הזה. הוא מדליק את הביט של הכוח החדש בלי למחוק כוחות קיימים. כלומר, אפשר להוסיף כוח חדש ועדיין לשמור את כל הכוחות הקודמים. בואו נגיד
שלשחקן יש את ה-Power Pick ו-Power Swap. ואנחנו רוצים להוסיף לו Power Shield. אז מה שיקרה, האור הזה אומר, אם יש לי באחד מהם 1, התוצאה היא 1. אז שימו לב שזה יהיה 1, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 0. שמרנו גם על מה שהיה קיים לו, והוספנו לו את ה-Power Shield. היתרון הגדול הוא שכל הכוחות נשמרים בתוך משתנה אחד בלבד. הפונקציה הבאה היא Remove Power. המטרה שלה היא להסיר כוח מהשחקן. כאן אנחנו משתמשים בטילדה, שזה נקרא Bitewise Not. הוא הופך את כל הביטים. זאת אומרת, כל מה שהוא 0 הופך להיות 1, וכל מה ש1 הופך להיות 0. לאחר מכן, אנחנו משתמשים ב-AND כדי לכבות את הביט של הכוח הרצוי. בואו נעשה דוגמה. אז נגיד שיש לנו את ה-Pick ו-Swap, אנחנו רוצים להסיר את ה-Swap. אז כפי שאנחנו זוכרים, ה-Swap זה בעצם 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0. ההופכי שלו, הנוט שלו, זה 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 1. ולכן זה יהיה 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 1. ואז אנחנו עושים לזה AND. מה יקרה? שכל מה שגם הראשון וגם השני הוא אחדים, אנחנו נקבל 1. ולכן זה יהיה 1 וכל השאר יתאפס. שימו לב שהפאוור סוואפ נעלם עכשיו. הורדנו אותו. כך הכוח נמחק, אבל שאר הכוחות נשארים. הפונקציה Power to String ממירה כוח לטקסט. כאן אנחנו משתמשים בסוויץ' כדי להחזיר שם מתאים לכל כוח. לדוגמה, Power Pick מחזיר Pick, Power Swap מחזיר Swap וכך הלאה. הפונקציה האחרונה, אבל בהחלט חשובה מאוד, Get Random New Power. המטרה שלה היא לבחור כוח אקראי חדש שהשחקן עדיין לא מחזיק. בתחילת הפונקציה אנחנו יוצרים מערך בגודל 6, Available. המערך הזה ישמור את כל הכוחות שאפשר עדיין לקבל. לאחר מכן אנחנו עוברים על כל הכוחות האפשריים בעזרת If Has Power. כלומר, אם לשחקן עדיין אין את הכוח הזה, נוסיף אותו למערך. הקאונט שומר כמה כוחות זמינים יש כרגע. אם קאונט שווה 0, אומר שלשחקן כבר יש את כל הכוחות ולכן נחזיר Power None. אחרת נבחר כוח אקראי. האינדקס שווה rand אחוז count יבטיח לנו שלא נקבל כוח שכבר קיים ושכל כוח חדש ייבחר בצורה אקראית והוגנת. פה בעצם הוספנו מנגנון מתקדם של ניהול כוחות באמצעות ביטים. זו מערכת שמתחילה להשתמש בטכניקות מתקדמות יותר של תכנות וניהול מידע בצורה יעילה וחכמה. עכשיו נבנה את מבנה השחקן ואת כל המערכת שאחראית על ניהול הכוחות, הניקוד והרצפים של כל שחקן במשחק. אנחנו נגדיר Q ו-Stack כי כל שחקן מחזיק גם תור של קלפים וגם מחסנית זמנית. אחר כך נגדיר אורך מקסימלי של שם שחקן וכמות ניצחונות רצופות. הגדרנו פה 5. לאחר מכן אנחנו יוצרים את מבנה השחקן. השדה name הוא מערך של תווים, כלומר מחרוזת שמחזיקה את שם השחקן. הסקור שומר את הניקוד של השחקן. הסטרייק שומר כמה ניצחונות רצופים יש לשחקן כרגע. הפאוורס שומר את כל הכוחות של השחקן באמצעות ביטים. הסיבה שבחרנו ב-unsigned char
הוא שאנחנו צריכים רק כמה ביטים בודדים, ולכן זה חסכוני מאוד בזיכרון, כי char הוא בייט אחד, 8 בתים. לאחר מכן יש card deck queue, שדה, שזה התור של הקלפים של השחקן, ולבסוף table stack, שזה המחסנית הזמנית של הקלפים במהלך הסיבוב. פה יש לנו את כל התחול השחקן, הדפסת כוחות השחקן, אם לתת לשחקן כוח, הדפסה של כוחות לפני ואחרי סיבוב. בקובץ C אנחנו מממשים את הפונקציות האלה. עכשיו שימו לב ששמנו פה CRT Secure No Warnings, זה נועד לבטל אזהרות מסוימות של Visual Studio לגבי פונקציות כמו strncopy, זה בשביל העתקה של השם. מי שלא משתמש ב-Visual Studio לא בהכרח נדרש את זה. לאחר מכן אנחנו לוקחים את ה-string.h וזה ישתמש בפונקציות של מחרוזות, ואז אנחנו כוללים את ה-player.h, power.h ו-colors.h כדי להשתמש בכל המבנים והפונקציות של המערכת. הפונקציה הראשונה, init player, המטרה שלה היא להתחיל שחקן חדש. השורה memset player 0 size of player מאפסת את כל הזיכרון של המבנה. memset ממלא אזור בזיכרון בערך מסוים. כאן אנחנו מלאים את כל המבנה ב-0. הפונקציה size of כוכבית player מחזירה כמה בתים תופס המבנה player בזיכרון. לאחר מכן יש לנו את ה-strncopy, מעתיקה את שם השחקן לתוך המבנה. בחרנו ב-strncopy כדי למנוע גלישה מעבר לגודל המערך. ואז אחרי זה וידאנו שהמחרוזת תמיד תסתיים בצורה תקינה על ידי השמה בתו האחרון /0. לאחר מכן אנחנו עושים איתחול לתור של הקלפים ולמחסנית. הפונקציה הבאה, print players powers, המטרה שלה היא להציג את כל הכוחות שיש לשחקן כרגע. כאן אנחנו משתמשים ב-has power כדי לבדוק אילו ביטים דולקים בתוך המשתנה powers. אם כוח קיים, נדפיס אותו למסך. הפונקציה החשובה ביותר, check and award power, המטרה שלו היא לבדוק האם השחקן הגיע לרצף ניצחונות שמזכה בכוח חדש. בהתחלה אנחנו בודקים אם זה קטן מהרצף. אם הרצף קטן מ-5, פשוט נצא מהפונקציה. אבל אם השחקן הגיע לרצף, אנחנו בוחרים באופן אקראי כוח. אם כבר יש לו את כל הכוחות, נדפיס הודעה מתאימה. זה במידה אנחנו מקבלים power none. אחרת נוסיף את הכוח החדש. שימו לב לאמפרסנט פה. הסימן הזה מחזיר את הכתובת של המשתנה. אנחנו שולחים מצביע כדי שהפונקציה תוכל לשנות את הערך המקורי. לאחר מכן אנחנו מדפיסים הודעה צבעונית, color yellow, הצבעים מגיעים מתוך colors.h, שאת זה אני אראה לכם בהמשך, ובסוף מאפס את רצף הניצחונות לאחר קבלת כוח. הפונקציות print before round powers ו-after round powers אחראיות להציג לשחקן אילו כוחות זמינים לפני הסיבוב ואילו זמינים אחרי פתיחת הקלפים. כך אנחנו מחלקים את הכוחות לשני שלבים, כוחות שפועלים לפני פתיחת הקלפים וכוחות שפועלים אחרי שרואים את התוצאה. החלק הזה חשוב כי אנחנו בונים את כל הלוגיקה של השחקנים, ניהול ניקוד, ניהול רצפים, ניהול כוחות, ניהול קלפים והצגת המידע למשתמש. עכשיו אנחנו מגיעים ללב של כל הפרויקט, מערכת ניהול המשחק עצמה. כאן אנחנו מחברים את כל החלקים שבנינו קודם, למערכת אחת שלמה שמריצה את המשחק בפועל. גם כאן חילקנו את הקוד לשני קבצים, game.h ו-game.c.
בקובץ game.h אנחנו מגדירים את כל המבנים והפונקציות של המשחק. בתחילת הקובץ יש את ה-if win32, clear screen. המטרה של הקטע הזה היא לתמוך גם בווינדוס וגם בלינוקס. אם התוכנית רצה בווינדוס נשתמש ב-CLS, אחרת נשתמש ב-clear. וככה אנחנו מנקים את המסך. לאחר מכן אנחנו כוללים את כל המודולים שבנינו, card, queue, stack, power ו-player, כי מערכת המשחק שלנו משתמשת בכולם. לאחר מכן אנחנו מגדירים את המבנה המרכזי game. המבנה הזה מייצג את כל המשחק, הוא מחזיק את השחקן האנושי, את המחשב, משתנה שבודק האם המשחק עדיין רץ, ומשתנה שקובע האם משתמשים בכוחות מיוחדים. לאחר מכן יש מבנה נוסף שנקרא Round Effects. המבנה הזה שומר אילו כוחות פעילים בסיבוב הנוכחי. כלומר, במקום להשתמש בהרבה משתנים מפוזרים, אנחנו מרכזים את כל ההשפעות של הסיבוב בתוך מבנה אחד מסודר. ופה יש לנו את כל הפונקציות שאותן אנחנו נשתמש ונסביר עוד מעט. ב-game.c יש לנו בעצם את כל הלוגיקה של המשחק. הפונקציה הראשונה היא init game. המטרה שלה היא להתחיל משחק חדש. כאן אנחנו מתחילים את השחקן האנושי, את המחשב, ומגדירים שהמשחק רץ. מספר 1 מייצג אמת, כלומר המשחק פעיל. הפונקציה הבאה, start new game. כאן אנחנו יוצרים משחק חדש לגמרי. בתוך הפונקציה אנחנו קוראים ל-init game, ויוצרים חפיסה, מערבבים אותה, ומחלקים בין השחקנים. עכשיו, הפונקציה החשובה ביותר היא play round. זאת הפונקציה שמנהלת סיבוב אחד במשחק. בהתחלה אנחנו שומרים human card, computer card ו-skip card. הם ישמרו לנו את הקלפים של הסיבוב, ויש לנו round score ששומר את הניקוד של הסיבוב, ו-effects שהוא ישמור את הכוחות שפעילים כרגע. בתחילת כל סיבוב אנחנו קוראים ל-choose before round power, כדי לאפשר לשחקן להפעיל כוחות לפני פתיחת הקלפים. לאחר מכן אנחנו מנקים את המסך. אם השחקן בחר use next, אז הוא שולף את הקלף השני במקום הראשון. מה שעושים זה בודקים שיש לו יותר משני קלפים, אחרת הודעה מתאימה, ומוציאים השני ללקיחה של השחקן הפעיל, ואחר כך מחזירים את מה שדילגנו עליו בחזרה לתור. אם אין use next, אז אנחנו פשוט שולפים את הקלף הבא לתוך ה-human card. אם יש טיפול בכוח של use born enemy, זאת אומרת לשרוף את הקלף הבא של המחשב, אז הקלף פשוט נשלף מהתור של המחשב ולא משתתף בסיבוב. לאחר מכן, המחשב מוציא קלף, כי כבר הוצאנו קלף מקודם, של השחקן, ומכניסים אותם לתוך סטק, לתוך המחסנית של כל אחד מהם. זה מאפשר להחזיר קלפים במקרה של טקו, להפעיל שילד, להרחיב בעתיד את מנגנון המלחמה. לאחר מכן אנחנו מציגים את הקלפים למסך באמצעות פרינט קארד. יש לנו פה את ההדפסה של הפרינט קארדים, ואז קוראים ל-choose after round power. פה אנחנו יכולים לאפשר לשחקן להפעיל כוחות אחרי פתיחת הקלפים. אם השחקן משתמש בסוואפ, אז הם מחליפים באמצעות משתנה זמני את הקלפים בין המחשב לשחקן, והם מתקינים גם את המחסניות. אם מופעל use shield, אז אנחנו מחזירים את הקלפים לבעלים שלהם בעזרת return round cards to owners. לאחר מכן מגיע שלב גביית המנצח. אם הקלף של השחקן גבוה יותר, התנאי הזה, אז ה-round score זה בעצם החיבור של שני הערכים של הקלפים.
כלומר הניקוד של הסיבוב הוא סכום שני הקלפים. אם מופעל דאבל סקור, אז אנחנו מכפילים את הניקוד. לאחר מכן נוסיף ניקוד, נגדיל רצף ניצחונות, ונאפס את הרצף של היריב, ונעביר את כל הקלפים למנצח באמצעות Collect Round Cards to Winner. אם המחשב מנצח, מתבצע אותו תהליך, אחד לאחד, באמצעות Collect Round Cards to Owners. הפונקציה הבאה, Game Loop, זאת הלולה הראשית של המשחק. כל עוד המשחק רץ, Game is running, שווה ל-1, המשחק ממשיך. בכל איטרציה, בודקים אם למישהו נגמר הקלפים. אם נגמר הקלפים, המשחק נגמר ויוצאים מהלולאה. אחרת, מציגים את המסך, משחקים סיבוב בעזרת Play Round, ושומעים את המשחק בעזרת הפונקציה Save Game. בסיום המשחק מוצגים הניקוד הסופי, המנצח, ותוצאת המשחק נשמרת. בתלולת האיף הזאתי, בתנאי איף הזה, אנחנו רואים מי ניצח במשחק. או אם היה תיקו. בסוף אנחנו שומרים בעזרת Append Game Result את המשחק עצמו, וזהו. הפונקציה הבאה, Move Stack to Queue, מעבירה קלפים מהמחסנית לתור. שימו לב, אנחנו משתמשים פה במערך זמני כדי לשמור על סדר הנכון של הקלפים, בגלל שמחסנית עובדת בשיטת ליפו. מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים לולאה, שכל פעם מוציאה קלף בודד מהסטק, ושמה אותו בתוך המערך. אחר כך, אנחנו מתחילים מסוף המערך להתחלה, ומכניסים אותו לתוך הקיו. וככה אנחנו מחזירים את הקלפים. Collect Round Cards to Winner מעבירה את כל קלפי הסיבוב למנצח, בהתאם ל-Move Stack to Queue פעם אחת לפי ה-Winner, ופעם אחת לפי ה-Loser, שניהם עוברים ל-Winner. ו-Round Returns Cards to Owner זה במקרה של תיקו או הפונקציה Shield. אנחנו בעצם מעבירים כל אחד לשלו. הפונקציה Print Game Screen אחראית על כל התצוגה של המשחק. ניקוד, כמות קלפים, רצפים, כוחות, והקלף הבא של השחקן. פה אנחנו רואים את השם של השחקן, הניקוד שלו, הקלפים, הסטייק והכוחות שיש לו. ופה יש לנו למחשב. הפונקציה הבאה, choose before round power ו-choose after power, שזה פונקציה שנייה, מטפלות בבחירת הכוחות של השחקן. כאן אנחנו משתמשים בסקנף כדי לדעת את הבחירה. בלולאות עד שיבחר משהו, אנחנו בודקים את הקלט שהוא לא בעייתי, ואפילו עושים בדיקות ביטים עם ה-has power. למשל, אם בחרנו את 1, ולשחקן האנושי יש את הכוח power pick, כי 1 זה power pick, אז אנחנו עושים את הפעולה שהתבקשנו לעשות, פיק. אם הוא בחר את 2 וזה דאבל סקור, אז אנחנו שמים את זה בתוך האפקטים, ומורידים, מסירים את הכוח הזה. אם זה 3, לשרוף קלף של המחשב, אז אנחנו שמים אותו עוד פעם באפקטים, ומסירים את הכוח. אותו דבר גם ב-use next, וגם אותו עיקרון תקף גם ב-after round powers. שפה הוא אומר, אם זה לא קיים, תחזור אחרונית, אם זה קיים, תעשה את הדברים שמבקשים. תבקש סקנף, ותעשה את הבחירה שאתה רוצה, תכניס את זה לתוך האפקטים,
ותסיר את הכוח. פה אנחנו מוסיפים תמיכה בצבעים בתוך הטרמינל, כדי להפוך את המשחק ליותר ברור ונוח למשתמש. גם כאן יצרנו קובץ נפרד בשם colors.h. המטרה של הקובץ הזה היא לרכז במקום אחד את כל קודי הצבעים של המערכת. כמו כל קובץ H, יש לנו include guard כדי למנוע טעינה כפולה של הקובץ. לאחר מכן אנחנו מגדירים כמה קבועים באמצעות define. לדוגמה, define color red. הקבוע הזה מייצג צבע אדום. הטקסט /x1b31m נקרא ANSI Escape Code. אלו קודים מיוחדים שהטרמינל יודע לפרש כפקודות צבע. החלק /x1b מייצג את התו ה-Escape, והמספר 31 מייצג צבע אדום. באותו אופן, 32 מייצג ירוק, 33 מייצג צהוב, ו-94 מייצג כחול בהיר. בנוסף, יש לנו את ה-Color Reset. המטרה שלו היא להחזיר את צבע הטקסט לברירת המחדל של הטרמינל. זה חשוב מאוד, כי בלי Reset, כל שאר הטקסט במסך היה נשאר באותו צבע. לאחר מכן, אנחנו יכולים להשתמש בצבעים בתוך printf. לדוגמה, במשפט הזה אנחנו מדפיסים את המנצח ואת כמות הנקודות. כאן, בתחילת ההדפסה, אנחנו משנים את הצבע לירוק, מדפיסים את הטקסט, ואז מחזירים בסוף את הצבע הרגיל. כך קיבלנו ממשק יותר נוח וקריא. פה אנחנו בונים את המערכת השמירה והטעינה של המשחק. המטרה של המערכת הזאת היא לאפשר לשחקן לשמור את מצב המשחק לקובץ, ולחזור אליו מאוחר יותר בדיוק מאותה נקודה. גם כאן חילקנו את הקוד לשני קבצים, H ו-C. בקובץ Database Handler אנחנו מציירים את כל הפונקציות שקשורות לשמירה וטעינה של המשחק. בקובץ Database Handler.c אנחנו מממשים את כל הלוגיקה בפועל. בתחילת הקובץ יש לנו CRT Secure No Warning כדי למנוע אזהרות של Visual Studio. לאחר מכן include stdio, include string.h כדי להשתמש בפונקציות של קבצים ומחרוזות. הפונקציה הראשונה, build save file name, המטרה שלה היא לבנות אוטומטית שם לקובץ השמירה. לדוגמה, אם שם השחקן הוא ג'ו, שם הקובץ יהיה joe.save בלי e בסוף. בתוך הפונקציה אנחנו משתמשים ב-snprintf, שמאפשר לבנות מחרוזת בצורה בטוחה בלי לחרוג מגודל המערך. הפונקציה הבאה, saveq, המטרה שלה היא לשמור תור של קלפים לקובץ. בהתחלה אנחנו שומרים את גודל התור, fprintf דומה לפרינטף, אבל במקום להדפיס למסך הוא כותב לקובץ. לאחר מכן אנחנו עוברים על כל הקלפים שבתור. שימו לב לשורה q חץ פרונט ועוד אינדקס מודולו max q cards. מכיוון שמדובר בסירקולר q, תור מחזורי, המיקום האמיתי של הקלף לא תמיד תואם ישירות לאינדקס המערך. לכן אנחנו משתמשים במודולו, שזה אחוז, כדי לעטוף את האינדקס בצורה נכונה. לאחר מכן, בעזרת ifprintf אנחנו שומרים את הערך של הקלף ואת הסוג שלו. בסוף נחזיר 1 שמסמל הצלחה. הפונקציה loadq מבצעת את הפעולה ההפוכה, טעינת תור מקובץ. בהתחלה אנחנו מתחילים את התור בעזרת qinit, לאחר מכן קוראים את גודל התור באמצעות fscanf. fscanf דומה לscanf אבל קורא מידע מתוך קובץ. לאחר מכן נקרא כל קלף ונכניס אותו לתור באמצעות qpush. שימו לב לשורה שיש בה את הקאסטינג int כוכבית וקרצות. כאן אנחנו מבצעים קאסטינג. הסיבה לכך היא ש-fscanf יודע לקרוא מספרים מסוג int.
אבל card.suit הוא מסוג suit. לכן אנחנו ממירים זמנית את הכתובת שלו לאינט כוכבית. הפונקציות save stack ו-load stack עובדות בצורה דומה, אבל עבור מחסניות במקום טורים. בשמירת מחסנית אנחנו שומרים סטייק חץ טופ ועוד אחד, כי טופ מייצג אינדקס, ואנחנו רוצים לשמור כמה איברים באמת קיימים במחסנית. הפונקציה החשובה ביותר בנושא של שמירה זה save game. המטרה שלה היא לשמור את כל מצב המשחק. בהתחלה אנחנו מייצרים קובץ, פייל כוכבית פייל כוכבית הוא מצביע לקובץ. לאחר מכן אנחנו בונים את שם הקובץ בעזרת build save file name. ואז פותחים את הקובץ לכתיבה, האות W אומרת פתיחה לכתיבה. אם הקובץ לא קיים, הוא ייווצר. אם הוא קיים, הוא יידרס. אם fopen נכשל, נקבל null, ואז נחזיר 0. לכן אנחנו בודקים זאת. לאחר מכן, אנחנו שומרים את הדברים הבאים. שם השחקן, ניקוד רצפים וכוחות. אותו דבר גם למחשב. בודקים אם עדיין בריצה, ואז קוראים לתורים ולמחסניות לשמירה פעם אחת של השחקן ופעם אחת של המחשב. בסוף סוגרים את הקובץ בעזרת F-close, או פה או פה. במקרה של כישלון סוגרים פה ומחזירים 0, במקרה של הצלחה סוגרים פה ומחזירים 1. הפונקציה load game היא טוענת משחק קיים. כאן אנחנו פותחים את הקובץ לקריאה, אנחנו בעצם מקבלים את השם של השחקן, ואז אנחנו פותחים אותו לקריאה, עושים איתחול משחק, קוראים את מהקובץ את השם, מעתיקים אותו בצורה בטוחה לתוך game_human.name, שמים בסוף /0 כדי לציין סוף של מחרוזת, ואז קוראים את הניקוד של האדם, ואחר כך קוראים את הניקוד ורצפים וכוחות של המחשב, קוראים אם הוא עדיין רץ, ועושים טעינה של התורים והמחסניות של המחשב והשחקן. אם זה נכשל, סוגרים את הקובץ ומחזירים 0, אם זה לא נכשל, סוגרים את הקובץ ומחזירים 1. פה אנחנו בונים את מערכת שמירת תוצאות המשחקים. המטרה של המערכת הזאת היא לשמור היסטוריה של כל המשחקים שהמשתמש שיחק, כך שנוכל לראות תוצאות גם אחרי שהתוכנית נסגרת. גם כאן חילקנו את הקוד לשני קבצים, H ו-C. אז בקובץ C יש את ה-CRT Secure No Warning, בגלל האזהרות של Visual Studio. יש stdio כדי להשתמש בפונקציות של פתיחה ו-printf ו-getS ו-close. הפונקציה הראשונה, append game result, המטרה שלה היא לאסוף תוצאות משחק חדשות לקובץ התוצאות. בהתחלה אנחנו יוצרים קובץ עם A, כאשר A בעצם אומר append, כלומר אנחנו לא מוחקים את התוכן הקודם של הקובץ, אלא מוסיפים שורה חדשה בסוף. זה חשוב מאוד, כי אנחנו רוצים לשמור היסטוריה של משחקים ולא לדרוס משחקים קודמים. אם הקובץ לא היה קיים, אז הוא ייווצר. אם הקובץ לא נפתח בהצלחה, אנחנו בודקים את זה בעזרת null, שמסמל כישלון, ומחזירים 0. לאחר מכן בודקים מי המנצח, בהתאם לניקוד, ואז שמים את המנצח במשתנה זמני שנקרא winner. אחר כך אנחנו מדפיסים את שם השחקן, הניקוד של המחשב והמנצח בתוך קובץ התוצאות.
סוגרים את הקובץ ומחזירים 1 להצלחה. הפונקציה show results, המטרה שלה היא להציג את כל תוצאות המשחק שנשמרו. שימו לב שפה אנחנו מקבלים void, זה אומר שהפונקציה לא מחזירה ערך. והמילה void בתוך סוגריים אומרת שהפונקציה גם לא מקבלת פרמטרים. בתחילת הפונקציה אנחנו יוצרים line בגודל של 256, זה מערך תווים שישמש לשמירת כל שורה שנקראת מהקובץ. לאחר מכן פותחים את הקובץ לקריאה בלבד, בודקים שהוא נפתח תקין, אם לא מדפיסים וחוזרים, ואז בעזרת לולאה אנחנו קוראים שורה שורה ומדפיסים אותה למסך. הפרמטר size of line מחזיר את גודל המערך בבתים. כל עוד fget מצליח לקרוא שורה, נמשיך בלולאה. בתוך הלולאה פשוט נדפיס כל שורה למסך, ובסיום נסגור את הקובץ באמצעות fclose. פה אנחנו מוסיפים מערכת של היסטוריית משחקים. פה אנחנו בונים מערכת תפריטים של המשחק. המטרה של המערכת הזאת היא לאפשר למשתמש לעבוד עם המשחק בצורה מסודרת ונוחה. במניו.c יש את הפונקציה show main menu, שהמטרה שלה היא להציג את התפריט הראשי של המשחק. בתוך הפונקציה אנחנו משתמשים בכמה פרינטפים, ה/n מסמל ירידת שורה, ואז מדפיסים את האפשרויות, ככה המשתמש יוכל לבחור מה הוא רוצה, להתחיל משחק חדש, לטחון משחק, לראות תוצאות או לצאת מהמערכת. הפונקציה השנייה, get menu choice, המטרה שלה היא לקרוא את הבחירה של המשתמש בצורה בטוחה. בתחילת הפונקציה אנחנו יוצרים int choice, המשתנה הזה ישמור את הבחירה של המשתמש. לאחר מכן אנחנו משתמשים בלולאה אינסופית, while 1, מספר 1 מייצג אמת, ולכן הלולאה תרוץ עד שנבצע return. בתוך הלולאה אנחנו מבקשים מהמשתמש להכניס בחירה. enter your choice 1-4. לאחר מכן אנחנו קוראים את הקלט באמצעות scanf %d %choice. ה-%d אומר שאנחנו מצפים למספר מסוג int. והסימן %, מחזיר את הכתובת של משתנה choice. scanf צריך כתובת בזיכרון כדי לדעת איפה לשמור את הערך שהמשתמש הכניס. כאן יש גם בדיקת תקינות חשובה מאוד. הפונקציה scanf מחזירה כמה ערכים נקלטו בהצלחה. אם המשתמש הכניס משהו שהוא לא מספר, הפונקציה לא תצליח לקרוא את הקלט בצורה תקינה. ולכן אנחנו שואלים בתוך התנאי if scanf שונה מ-1. אם לא הצלחנו לקלוט בחירה. במקרה כזה אנחנו מנקים את הקלט באמצעות while getChar/n. ה-getChar קורא תו אחד מהקלט, הלולאה הזאת זורקת את כל התווים עד סוף השורה, כדי שלא יישאר קלט לא תקין בזיכרון. לאחר מכן נדפיס invalid input, try again, ונמשיך בלולאה. אם הקלט תקין, אנחנו נבדוק אם ה-choice הוא בין 1 ל-4. אם הבחירה תקינה, נחזיר אותה באמצעות return choice. אחרת נדפיס הודעה מתאימה ונבקש קלט מחדש. הקובץ main.c בעצם מחזיק את התוכנית הראשית של כל התוכנית. בכל שפת C יש פונקציה שאיתה כל תוכנית מתחילה איתה. היא נקראת main. ה-main.c מכילה את הפונקציה הזאת. זאת אומרת שזאת נקודת הכניסה של כל המערכת שלנו. זה הקובץ שממנו התוכנית מתחילה לרוץ. בתחילת הקובץ יש CRT Secure No Warning, לאחר מכן יש std-lib ו-time ו-stdio. std-lib נדרש עבור הרנדום וה-a to i שאנחנו נסביר בהמשך,
time.h נדרש עבור time סוגריים null שאנחנו נסביר בהמשך, ו-stdio בשביל printf ו-scanf. לאחר מכן יש לנו את ה-menu.h, game.h, database ו-results. כך הקובץ הראשי יכול להשתמש בכל חלקי המערכת. הפונקציה הראשונה שיש לנו פה זה static void read player name. המטרה שלה היא לקרוא את שם השחקן. שימו לב למילה static. כאשר פונקציה מוגדרת כסטטיק, אפשר להשתמש בה רק בתוך הקובץ הנוכחי. כלומר, הפונקציה הזאת היא פונקציית עזר פנימית של main.c. בתוך הפונקציה אנחנו מדפיסים printf player enter player name ומקבלים את השם של המשתמש. מספר 49 שבתוך הסקנף נועד למנוע גלישה מעבר לגודל המערך. כך המשתמש לא יוכל להכניס מחרוזת ארוכה מדי. הפונקציה הבאה, handle start new game, המטרה שלה היא להתחיל משחק חדש. בהתחלה אנחנו יוצרים player name, מערך תווים שישמור את שם השחקן, לאחר מכן קוראים את שם השחקן, יוצרים משחק חדש, שומרים אותו, ומתחילים את פעולת המשחק באמצעות read player, עזוב את האמצעות. כך כל תאריך יצירת המשחק מרוכז במקום אחד. הפונקציה handle load game אחראית על טעינת משחק קיים. גם כאן קוראים את שם השחקן, מנסים לטעון את המשחק, ואם הטעינה מצליחה, ממשיכים לשחק. אנחנו נשים לב לבדיקה if not load game player. הסימן not הוא הופך אמת לשקע ושקע לאמת. כלומר, אם load game נכשל ומחזיר 0, התנאי יהפוך לאמת וניכנס לתוך if. במקרה כזה, נדפיס הודעת שקיעה ונצא מהפונקציה. הפונקציה handle show results מציגה את תוצאות המשחקים שנשמרו. לאחר מכן, מתחילה הפונקציה החשובה main, שזאת נקודת הכניסה הראשית של התוכנית. כמו שאמרנו, כל תוכנית C מתחילה במיין. שימו לב עכשיו לפרמטרים argc ו-argv. אלו נקראים command line arguments. argc שומר כמה ארגומנטים נשלחו לתוכנית, argv מחזיק את הערכים עצמם. תמיד הארגומנט הראשון יהיה השם של הקובץ exe, והפרמטרים האחרים זה פרמטרים שהמשתמש יכניס. בתוך המיין אנחנו יוצרים game, זה המבנה הראשי של המשחק. לאחר מכן יש לנו choice ויש לנו running. choice ישמור את הבחירה של המשתמש, running קובע אם התוכנית עדיין רצה. לאחר מכן יש לנו פה use powers שווה 1, זה משהו שאני הוספתי, כברירת מחדל על כוחות מיוחדים מופעלים, אם להפעיל כוחות או לא להפעיל כוחות. אחר כך אנחנו מבצעים sRand time null, כדי להתחיל את מנגנון האקראיות של rand. אם לא נעשה את זה, ערבוב הקלפים תמיד יהיה זהה. ה-time null מחזיר איזשהו זמן לתוך ה-sRand, ובעזרת הזמן הזה, המנגנון האקראיות משתנה. כל פעם שנקבל זמן שונה, המנגנון ישתנה גם כן. לאחר מכן אנחנו עושים איזושהי בדיקה, אם ה-argc גדול מאחד, כלומר אם המשתמש שלח ארגומנט נוסף לתוכנית, כאן אנחנו משתמשים ב-a2i argv 1. a2i ממיר מחרוזת ASCII למספר שלם, ASCII to integer. כך אפשר להפעיל או לכבות את מערכת הכוחות דרך שורת הפקודה. אם המשתמש הכניס ערך לא תקין, נדפיס הודעת שגיאה ונצא מהתוכנית באמצעות return 1. אם הכל תקין, אנחנו מתחילים עם while running. כל עוד שאנחנו רצים, אנחנו מציגים את התפריט ומבקשים מהמשתמש שיבחר, מנקים את המסך, ואז
לפי הבחירה שלו אנחנו מפעילים את הדברים. אם הוא בחר 1, מתחילים משחק חדש, 2 טוענים משחק, 3 מציגים תוצאות, ו4 יוצאים מהתוכנית. טוען 0 מסיים שהתוכנית תסתיימה בהצלחה. וזהו בעצם כל המערכת שלנו. זה בעצם השלב שבו כל הפרויקט הפך ממשחק של קבצים בודדים לתוכנה מלאה ועובדת. אני רוצה לתת לכם כמה דגשים על דברים שיקרו אם לא תעשו את הדברים האלה. אני רוצה לעשות בילד לתוכנית. שימו לב שהתוכנית הצליחה, יש לנו 1 succeeded ואף אחד לא נכשל, ולא רק, התוכנית נמצאת בתוך console application 2.exe. עכשיו אני רוצה לתת לכם מקרה מסוים. נניח שיש לנו פה את ה-game.h, ומה יקרה אם אנחנו נוריד את ה-include guard, את ה-if and def ו-define הזה. ופה למטה נוריד את ה-תנאי. עכשיו, שימו לב שיש בתוך game.h player.h, והוא כולל בתוכו q.h ו-card.h. ובנוסף לזה, ה-game.h גם כן כולל את q.h. בלי ה-include guard, הקומפיילר יראה שוב את אותן הגדרות, והוא עלול לתת שגיאות כמו redefinition. בואו נעשה build ותראו מה קורה עכשיו. תשימו לב שעכשיו בגלל שהורדנו את ה-include guard, הוא מקבל game redefinition, round effects redefinition, כלומר מבחינת הקומפיילר ניסינו להגדיר את אותו טיפוס פעמיים. ה-include guard מונע את זה. ה-if and def define, משמעות אם card h עדיין לא הוגדר, תכניס את תוכן הקובץ, ואם הוא כבר הוגדר, תדלג עליו. במילים פשוטות, הוא מבטיח שכל קובץ h יטען פעם אחת בלבד בכל קובץ c. ולכן ה-include guard חשוב. מקרה נוסף של include נקרא circular include. circular include קורה כאשר שני קבצי header כוללים אחד את השני. לדוגמה, יש לנו פה את database.header שכולל את game.h. אם נסתכל על game.c, הוספנו את הדאטאבייס פה. אבל אם נשים את ה-database.header ב-game.h פה, מה שיקרה נקרא circular include. הדאטאבייס, ה-game.h צריך את database.handler.h, ו-database.anger צריך את game.h. ועכשיו נבין מה קורה בפועל בקומפילציה. בואו נקמפל את זה, ותראו מה קורה. יש פה המון שגיאות לא מובנות. אז נסביר את זה. נניח שקובץ main.c כולל include.game.h. הקומפיילר מתחיל לקרוא את game.h, אבל בתוך game.h יש include database handler.h. אבל אז הוא נכנס לקרוא גם את database handler.h. אבל בתוך database handler.h יש שוב game.h, ואז הוא מנסה שוב להיכנס ל-game.h, ועכשיו עוד פעם הוא מבקש database handler.h. אז הוא חוזר עוד פעם. כלומר, שני הקבצים תלויים אחד בשני בצורה מעגלית. אז מה צריך לעשות במקרה הזה? במקרה הזה, הדאטאבייס handler, מכיוון
שהוא לא נדרש בהדר בשביל להצהיר על מבנים מסוימים, אז אפשר לשים אותו בתוך ה-game.c, ואז לא יהיה את המחזוריות הזאת של הדרישה, ש-game.h צריך את database.h, ו-database.h צריך את game.h. זה לא יהיה נדרש, כי עכשיו ב-game.h database לא נמצא. ולכן עכשיו זה יעבוד. עכשיו בואו נעשה את המשחק. אנחנו הולכים לשחק את המשחק שעשינו. קודם כל אנחנו בוחרים אחד כדי להתחיל משחק. אנחנו צריכים להזין את השם שלנו, ג'ו. מוצג לנו הנתונים של מי השחקן, מה הניקוד, קלפים, רצף וכוחות. שימו לב שאין לי כוחות כרגע כי רק התחלנו, ואני יודע שהקלף הבא שלי הוא Ace of Spade. ואז הוא שואל אותי, לפני שאנחנו נתחיל, האם אתה רוצה להשתמש בכוחות או לא? 0 אומר לא להשתמש בכוחות. נשים לב, למעלה, הוא ניקה את המסך, ורשום פה Joe played Ace of Spade, והמחשב שיחק 2 of Spade, וזכיתי בניקוד, כאשר Ace זה 14 והמחשב זה 2, אז 14 ועוד 2 זה 16 נקודות, ואז בנתונים החדשים, שימו לב שעכשיו יש לי 27 קלפים, כי התווסף לי הקלף של המחשב, יש לי רצף אחד של ניצחונות, ויש לי 16 נקודות. עדיין אין לי כוחות, אני אעשה עדיין 0. הפעם שנינו היינו בתיקו, שימו לב שזה בצבע כחול. ניצחתי פעם שנייה. הפסדתי. שימו לב שזה באדום. שימו לב שהגעתי ל5 ניצחונות, ואני עושה בורן אנמי. התווסף לי פה כוח. אני עכשיו לא אשתמש בכוח הזה. אני ממשיך. עכשיו, השלב הבא, האם אני רוצה לשרוף למחשב את הקלף או לא? אני אלחץ 3, ושרפתי לו, אבל הוא ניצח אותי כי היה לו קלף אחר. הקלף הבא היה יותר טוב, ושימו לב שהכוחות שלי התאפסו. אני יכול לעצור בכל רגע את המשחק. שימו לב את הניקוד 1016, 28, 964, 23. אני יכול לעצור את המשחק, לסגור אותו, לפתוח אותו מחדש. כשאני עושה load game 2, אני רושם את השם שלי, ואני ממשיך באותו מצב שהייתי בו. עם הניקוד, והקלפים והכל. וזה הכל. חברים, תודה שצפיתם, תירשמו לערוץ Ask Joe, תנו לייק ותפעילו את הפעמון כדי לא לפספס תרגולים נוספים. תרשמו בתגובות איך פתרתם ואפילו שאלות. נתראה בסרטון הבא.